שלום אדוני. שלום וברכה. תשמע, אני רואה את מה שקורה היום ברחובות הארץ, השר בן גביר, השר שאחראי על כוחות המשטרה, איך אתה רואה את הדברים, איך אתה מתייחס לזה? תשמעי, אני כמי שהיה לא מעט שנים בלא מעט הפגנות, אני מרוצה מה שראיתי היום, מפני שאני רואה את המשטרה מתייחסת בצורה שווה לכל מפגין ומפגין. באמת? כן, זה הבסיס. אני בבוקר, ב-8 בבוקר, נסעתי לכיוון הערוץ שלנו, ערוץ 14, ו10 אנשים חסמו את כביש 1. נכון, אכן, את יודעת, היה היום המון מחאות, המון מקומות, השמיכה מאוד קצרה, אבל אני בשלב כלשהו כן ראיתי איזושהי עלייה במדרג, והלוחמים החלו לעבוד, מה שהם מאוד יודעים לעשות בצורה טובה, וכן, חשוב מאוד שהבסיס של החוק הוא השוויון. אי אפשר שלמגזר אחד, אם זה אחינו החרדים, המכתזית מופעלת תוך 25 שניות, ואם זה אחינו השמאלנים, אז יש איתם יד רכה. וכשאתה רואה שוטרים שבורחים ממפגינים, כפי שראינו את הסרטון, עומדים עם מחסומים, ברגע שהמפגינים פורסים את המחסומים, השוטרים בורחים. הם לא ברחו, הם פשוט לקחו לג לאחור ונערכו בעצם לתגובה להפסד. זה בעצם מה שהם אומנו לעשות. לא בורחים ממפגינים. הלוחמים שלי בטח מעולם לא ברחו מאף מפגין, לא משנה איפה זה היה. גם זה היה בשכם, בג'נין, קלקיליה או תל אביב. אלף אלפי הבדלות כמובן. ביחד עם זאת אני גם אומר בצורה מאוד ברורה. בסוף משטרת ישראל חייבת לאכוף את החוק בצורה שווה. הציבור לא יכול להכיל איפה ואיפה, בטח לא בנושא הזה, שזה ציפור נפשה של הדמוקרטיה, הזכות להפגין. תגיד, היועצת המשפטית לממשלה הורתה היום לפתיחת חקירה בחשד להסתה נגד חבר הכנסת פוגל. דעתך בעניין הזה? חבר הכנסת פוגל בעצם העביר את דבריו כבר באותו השידור, אבל את יודעת, ערוצי התעמולה לקחו את מה שנוח להם ופרסמו. חשוב גם לומר לגבי הגברת בערב מיארה, מרגיש לי כאילו היא קצת נוטה שמאלה. קצת? קצת, לא הרבה. כי במאי, בתחילת מאי, עופר כסיף תקף את חברי לצוות, בצוות האופנועים, הוא תקף אותו בראשו, הביא לו מכה, ולקח לה כמעט 5 חודשים לאפשר חקירה. כאן לקח בערך 50 שעות, פלוס מינוס, ואת יודעת מה אני אומר? אני אומר בצורה מאוד ברורה. בסוף, בכדי שהחוק יישמר, גם כאן, שוויון מלא. לא יכול להיות שאחרי יומיים החליטה לפתוח בחקירה נגד תת אלוף במילואים, צביקה פוגל, שטרוב חייו נתן למען מדינת ישראל. ופה לוקח לה כל כך הרבה זמן. היום גם שמעתי משהו יותר חמור, שאת החרדים אפשר להכניס לאוהל ולהזרים גז, וזה לא נקרא הסתה. את זה היא אמרה. לא אני אמרתי את זה. ולציבור נמאס משלטון הפקידות הזה. נמאס, לא יכול להיות שיתייחסו לחרדים או לאחינו האתיופים, או לכל מגזר אחר, בצורה X, ולשמאלנים הפריבילגיים התייחסו בצורה Y. תגיד, יש משבר עם הליכוד? בוא, אני רוצה להרגיע. כן. שום משבר. לא, הייתם במליאה לפני יומיים. אני אתן לך דוגמה קלאסית. כן. אני על פי ההסכם הקואליציוני אמור להיות עכשיו סגן שר במשרד ראש הממשלה, עם מטרופולין באר שבע, שידאג לטפל בהמון נושאים. כן. את האגו שלי הזזתי הצידה. Okay. שלמות הקואליציה ורצון הבוחר הוא מעל אלמוג ומעל כל אחד אחר. אני אומר את זה בצורה מאוד ברורה. Okay. הרגיש לי קצת בימים האחרונים שהשמאל מנסה לי לתפוס כל מיני... תראה, דיון 40 חתימות, אתם לא הייתם. זה, מה, אפשר? זה... אנחנו לא כן, נעצום עיניים אל כן, מול אבל, ה... אבל יקירתי, זה לא משהו שיביא לקץ הקואליציה. זה לא יקרה. זה היה צעד מחאתי, אגב, אני לא מחליט עליו, אבל זה היה צעד מחאתי. שהגיע בעקבות רצף של אירועים מאוד קשה, שסיאו היה הסרת איתום המחבל, מביתו של המחבל בן ה-13. המחבל בן ה-13 יצא לשיקום, הקצין שנפצע עדיין בבית החולים, והסירו את האיתום. כן, כן, אנחנו צריכים גם לומר שבצורה מאוד ברורה, הציבור במדינת ישראל רוצה ממשלת ימין אמיתית, אבל הנה, כמו שאמרתי לך עליי, שום חשש לעולם לא יקרה, אף אחד לא יעיז, לא יעיז. לחבל בשלמות הקואליציה הזאת, זה לא יקרה. והמשבר נפטר. המשבר נפטר, המשבר מאחורינו, ואת יודעת מה יערה? אני אספר סוד. כן. יהיו עוד משברים רבים. אבל זה כמו כל זוגיות מוצאת. כן, אבל אולי... ועכשיו הולכים לרבנות, קודם כל פותרים. אולי יש שליפה הזאת מהמותן של היעדר מדיון 40 חתימות, שאנחנו יודעים מה המשמעות שלו מבחינת הנראות, כן, לציבור. אולי זה צעד אחד יותר מדי. תשמעי, בשותפות אמיתית יש גם חילוקי דעות. הגדולה היא לבוא ולדבר עליהם. ואגב, באמת, ראש הממשלה, בנימין נתניהו, כבר באותו היום, זימן עליו את יושב ראש עוצמה יהודית, השר בן גביר, ולבנו את הדברים ודיברו על הדברים. ככה צריך להיות. בואי, אין...
אין אוטופיה, אנחנו לא בעולם אוטופי, אבל יחד עם זאת, הממשלה הזו תמלא את ימיה בעזרת השם. תגיד, אני שומע דיבורים בימים האחרונים על איזשהן שיחות, אתה מכיר שיחות כלשהן שמתקיימות? בנוגע למה? בנוגע לרפורמה, אולי בנוגע לדברים אחרים? אני מקווה מאוד שלא, מהסיבה הפשוטה. הרפורמה הזו היא בעיקר, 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 ואני אומר את זה בכאב, היא בעיקר תיקון עוול היסטורי. למסעוד המסדרות ולז'קי מבית שען, שמעולם לא הרגישו מיוצגים, שפעם אחר פעם נרמסו במקום שאמור לשמור על זכויותיהם, שאהרון ברק, גדול רומסי זכויות האדם במדינת ישראל, שעל פיו היום היו צריכים להיות עצורים ל-20 שנה, כי בגוש כתיף, בפינוי בגוש כתיף, הוא רצה סיכון חיי אדם בנתיב תעבורה, עבירה שהעונש עליה 20 שנה. והרפורמה הזו היא הרבה מעבר לרפורמה משפטית. היא תיקון עוול היסטורי ויצירת שוויון אמיתי. אז אתה אומר... לאוכלוסיות המוזנחות במדינת ישראל. אתה אומר גם לא לדבר עם אף אחד. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים דיבורים, לא מה שהנשיא עושה. זה מה שאני חושב, אבל אני מוכרח גם לומר, אני לא מחליט. אתה לא מחליט. אלמוג כהן, תודה רבה. תודה רבה על הדברים. תודה רבה לכל הצופים.